יהודי! סליחה. אוי, כפרה עליך, מה יש לך? אוי ואבוי לי, אתה נראה רע. דקה חמוד, אתי, תביאי את המזרק מהר, אתי. החומר החזק הזה? כן. את באמת מסוגלת לעשות? כן, בהחלט. שלא נאבד אותו, יהודי. הוא שביעיסט, לא נורא, נו באמת. אתה בסדר, בן השריף? אתה בסדר? נראה לי שאתה בסדר כבר, אתה לא חיוור. אתה בסדר. נתן לך נשיקה. אוי. אתה בסדר. תצחור עליו, תקום. הם באים באמא שלי.